התפוצצו, אני רוצה. אני רוצה שאלה שמעתיקים שירים וגם לא יודעים להעתיק שירים. יש לי, בואי. יש לי. לא הפתעת אותי. באתי מוכן מהבית, כמו שאומרים. אז אני רוצה באמת שכולכם עם הדגלים, בואו נראה להם שאנחנו יותר חזקים מהם, אנחנו יותר מאוחדים מהם, אנחנו יותר אנושיים מהם, ויותר שמחים מהם. בואו נשמע אתכם שרים ביחד איתי. שמע ישראל אדוני יש אלוהים